שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב הרובוטי השוטף Dreamy X40 Ultra. מדובר באחד השואבים הרובוטיים הכי מתקדמים שיש בשוק היום, עם תכונות מדהימות ההופכות אותו למאוד מבוקש ופופולרי, ובסקירה זו נעבור על כל התכונות שלו, נראה מה יש בשואב עצמו, מה יש בעמדת השירות שלו, אפילו נחבר אותו לאפליקציה ונעשה מיפוי ראשוני של הבית, ולאחר מכן כמובן נבדוק אם הוא באמת עומד בציפיות שיש ממנו כשואב שוטף רובוטי מהטובים ביותר שיש היום בשוק. ולפני שנתחיל, אתן לכם קצת רקע. ה-Dreamy X40 Ultra הוא שואב שוטף רובוטי, אתם מקבלים באריזה שואב רובוטי מאוד מתקדם, עם עוצמת שאיבה של 12,000 פסקל, שהיא הכי עוצמתית שיש היום בשוק. בנוסף, יש לו חיישן לייזר מתקדם לניווט, מצלמה מקדימה, מטליות שטיפה ששוטפות צמוד לפאנלים של הקיר, מברשת צד פלקסיה יוצאת החוצה לניקיון בפינות, ואפליקציה מתקדמת עם המון אפשרויות. בנוסף לשואב מקבלים גם עמדת שירות מרשימה שמורידה מכם המון מטלות והתעסקות עם התחזוקה. מלבד הפעולה הבסיסית של טעינת השואב, בעמדה יש 2 מיכלים גדולים של מים בצבעים שחור ולבן. המיכל הלבן כולל מים נקיים המיועדים לשטיפה של מטליות השואב, ולאחר השטיפה והסחיטה של המטליות, המים המלוכלכים נשאבים חזרה אל תוך המיכל השחור. בנוסף לכך, העמדה מרוקנת את מיכל הפסולת היבשה של השואב באופן אוטומטי אל שקית הנמצאת בגוף העמדה ומספיקה למספר חודשים. העמדה גם ממלאה באופן אוטומטי נוזל שטיפה למיכל הפנימי הנמצא בגוף השואב, מחממת את מי השטיפה של המטליות לטמפרטורה של 70 מעלות כדי להשמיד חיידקים ובקטריות, וגם מייבשת את המטליות בסיום עם אוויר חם. בסקירה זו נתקדם אני ואתם יחד ממש מהפתיחה הראשונית של אריזת ה-Dreamy X40 Ultra, נראה מה כולל השואב, מה כולל את העמדה, איך מחברים אותו לאפליקציה, איך יוצרים מפה ראשונית לבית, ואיך הביצועים שלו בניקיון. מוכנים? אז בואו נתחיל. אז זה ה-Dreamy X40 Ultra חברים, השואב הרובוטי השוטף, אחד המתקדמים והטובים ביותר שיש היום בשוק, אם לא הטוב ביותר, ואני כל כך מתרגש שהוא סוף סוף הגיע. וכמובן שלפני שנעשה לו בדיקות ונראה איך הוא מנקה את הבית, בואו נראה בעצם מה יש לנו בשואב הרובוטי עצמו ומה אנחנו מקבלים. אז נתחיל עם החלק העליון. בחלק העליון יש לנו קודם כל, הכי בולט, את רכיב הלייזר שלו. רכיב הלייזר בעצם עוזר לשואב הרובוטי לבנות מפה. את המפה אתם תראו על גבי האפליקציה, וככה השואב בעצם יודע כל הזמן איפה הוא נמצא בבית, מאפשר לו להימנע ממכשולים, ומאפשר לו בעצם לנווט בבית בצורה חכמה ויעילה. לפני רכיב הלייזר יש לנו כאן 3 כפתורים, שהם בעצם כפתורים שמאפשרים הפעלה בסיסית של השואב. את כל ההפעלה של השואב אנחנו עושים דרך האפליקציה. הפעלה בסיסית מתאפשרת לנו גם דרך הכפתורים האלה. 3 כפתורים, הכפתור הימני עם אייקון של בית שבעצם לחיצה עליו, מכל מקום שהשואב נמצא בבית תחזיר אותו אל עמדת הטעינה שלו. הכפתור האמצעי, כפתור להדלקה וכיבוי של השואב, ואם תיתנו עליו לחיצה קצרה, השואב בעצם יצא מהעמדה ויתחיל לעבוד לפי ההגדרה האחרונה שהגדרתם לו באפליקציה. בעצם לשטוף ולשאוב את כל הבית. והכפתור השמאלי, סימן של ריבוע, זה בעצם ניקוי נקודתי, ניקוי אזורי. זאת אומרת שאם תניחו את השואב למשל בסלון באזור מסוים, הוא ינקה רק את אותו אזור, בדרך כלל זה 1.5 מטר על 1.5 מטר שטח, ולאחר שהוא יסיים לנקות את האזור הזה, הוא פשוט יעצור ויחכה מכם להוראות נוספות. אז כמובן זה תפעול בסיסי בלבד. התפעול המתקדם שכולל את כל האפשרויות זה דרך האפליקציה. אבל שתדעו שזה אפשרי גם משלושת הכפתורים האלה שעל גבי השואב הרובוטי עצמו. אגב, בהפעלה הראשונה של השואב, אני עוד לא הפעלתי אותו, אני אעשה את זה יחד איתכם. כדי לחבר אותו לרשת הביתית, אתם תתבקשו ללחוץ על הכפתור השמאלי והכפתור הימני יחד כדי לאפס את הרשת האלחוטית. אתם תראו את זה אחר כך דרך האפליקציה, אבל שתדעו שבאופן כללי לוחצים על 2 הכפתורים ככה במשך 3 שניות ומאפסים את הרשת האלחוטית כדי להתחבר בפעם הראשונה לאפליקציה. אז זה החלק העליון של השואב הרובוטי ה-Dreamy X40 Ultra, וכמובן שיש לו כאן מכסה שמתרומם למעלה, ובואו נראה מה יש לנו מתחת למכסה. אז קודם כל מתחת למכסה יש לנו כאן כפתור קטן שאפשר ללחוץ עליו עם סיכה, שבעצם מאפשר לכם
לאפס את הנתונים של השואב הרובוטי, זאת אומרת להחזיר אותו להגדרות יצרן. אם מסיבה כלשהי יש תקלה שאתם לא מסתדרים איתה, אם יש הגדרות שלא הבנתם ואתם חושבים שהסתבכתם, לחיצה עם סיכה על הכפתור הזה בעצם מחזירה אותו למצב כאילו הוא יצא חדש מהקופסה, שוב פעם, אז שתדעו. וכאן יש לנו אייקון של וי-פיי עם נורית שבדרך כלל דולקת בצבע כחול, כרגע היא לא דולקת כי השואב כבוי, אבל שתדעו שברגע שהשואב מחובר לרשת הביתית, הנורית הזו אמורה לדלוק. כאן יש לנו קוד QR, שבעצם בחיבור של השואב הרובוטי לאפליקציה אתם תידרשו לסרוק אותו, וככה האפליקציה בעצם מתחברת אל השואב הרובוטי. אנחנו נעשה את זה אחר כך ביחד. וזה מיכל הפסולת של השואב הרובוטי של הדרימי X40 אולטרה. הוא נשלף החוצה. הפסולת נכנסת דרך כאן. יש כאן דלת חד כיוונית שלא נותנת לפסולת לצאת החוצה חזרה. והוא נפתח כאן מלמעלה. יש לכם כאן פילטר שניתן לשטיפה, והפילטר בעצם מונע מחלקיקי אבק, אחרי שהשואב שואב את כל הלכלוך מהרצפה, הפילטר מונע מהלכלוך לצאת חזרה החוצה לחלל הבית. זה הפילטר, אתם יכולים להסיר אותו, ואז אחרי שהסרתם אותו אפשר לרוקן את מיכל הפסולת. כמובן אני מזכיר לכם שאתם לא צריכים לרוקן את מיכל הפסולת, יש לדרימי X40 אולטרה יכולת של ריקון פסולת אוטומטית בעמדה שלו, אבל אם תזדקקו לזה או אם תרצו לרוקן חד פעמי או משהו כזה, שתדעו שזה אפשרי דרך כאן. אגב, לגבי הריקון פסולת אוטומטי, ברגע שהשואב מבצע ריקון פסולת אוטומטית, יש כאן דלת קפיצית, הוא בעצם מכניס אוויר בעוצמה מאוד חזקה דרך כאן, ואז האוויר מושך את כל הפסולת, מוציא אותה דרך הדלת הזו לתוך גוף השואב, שאני אראה לכם אחר כך, ומתוך גוף השואב אל תוך השקית שבעמדה, שגם את זה נראה. אז זה מיכל הפסולת, אפשר להחזיר אותו למקום. בואו נמשיך הלאה. אז זה החלק הקדמי של השואב הרובוטי דרימי X40 אולטרה, והדבר הראשון שאנחנו רואים בחלק הקדמי זו המצלמה. המצלמה הזאת מאפשרת לכם קודם כל להיכנס דרך האפליקציה ולראות, לשמוע ואפילו לדבר אל מי שנמצא בבית. אתם אפילו יכולים להסיע את השואב הרובוטי בבית דרך האפליקציה ולראות מה קורה בכל אזור בבית. בנוסף יש למצלמה חיישנים כאן בצדדים שעוזרים לו, לשואב הרובוטי, לזהות מכשולים נמוכים. כל דבר נמוך שהלייזר לא מזהה, כי הלייזר מזהה מגובה של 10.5 סנטימטרים ומעלה, המצלמה והחיישנים כאן כן מזהים. גרב על הרצפה, צעצוע של הילד, אפילו אם הכלב פספס קקי בטעות ועשה בסלון, המצלמה הזו אמורה לזהות את זה ולהימנע, לגרום לשואב להימנע ומלגעת בזה. בדרך כלל כל מכשול שהשואב מזהה הוא יצלם לכם את זה, על גבי המפה אתם תראו אייקון של מכשול, ואם תלחצו על האייקון אתם תוכלו לראות תמונה של המכשול, ואז בעצם לעדכן את השואב אם זה באמת מכשול ולהימנע מזה בעתיד, או אם זה לא מכשול, אם זה למשל סתם ציור על הרצפה או משהו כזה שהוא זיהה אותו בתור כבל למשל, אז תוכלו להגיד לשואב שזה לא מכשול ולא להימנע מזה בעתיד. תכונה מאוד מתקדמת שיש ל-X40 אולטרה זה הזיהוי AI, זאת אומרת שהמצלמה משתמשת בבינה מלאכותית, בעצם יש לשואב מאגר של מכשולים בתוך המוח של השואב עצמו, והוא יודע לזהות מכשולים לפי הבינה מלאכותית של ה-AI. אז כמו שאמרתי, זה מערך המצלמות שלו, כאן וכאן זה החיישנים, רואים בצדדים יש חיישנים, ובאמצע הריבוע הלבן הזה זה בעצם נורת לד שנדלקת אוטומטית ברגע שהשואב נכנס למקומות חשוכים, זה עוזר לו לנווט שם טוב יותר ולזהות מכשולים טוב יותר. אתם יכולים דרך האפליקציה לקבות או להדליק את הנורה הזאת, אני מעדיף להשאיר אותה דולקת ואז השואב יודע להשתמש לבד מתי להדליק אותה ומתי לא. אז זה כל המערך מקדימה של המצלמה, וזה אחד הדברים הכי חשובים שיש בחלק הקדמי של השואב. אוקיי, אז כל המערך הזה של המצלמות כמו שראיתם יושב על במפר, והבמפר הזה בעצם נועד למנוע נזק לשואב עצמו וגם לרהיטים. אם יש לכם רהיטים בבית שרגישים למכות או דברים כאלה, אז קחו בחשבון שגם אם השואב ייגע בהם בטעות, הכל בסדר, יש כאן במפר שנועד למנוע
פגיעות ומכות. אם אנחנו מסובבים את השואב לצד, אז כאן יש חיישן בצד שנועד לזהות מתי, חיישן קרבה שבעצם נועד לזהות מתי השואב קרוב לקירות, ובעצם מאפשר לו להתקרב כמה שיותר לקיר אבל עדיין לא לגעת בקיר. כאן יש לנו פתח של שמע, זאת אומרת שכל החיווי הקולי של השואב הרובוטי, גם אם תדברו עם מישהו מבני הבית דרך האפליקציה, את הכל שומעים דרך כאן. בואו נמשיך לסובב את השואב. כאן יש לנו פתחים, כל הפסים האלה זה בעצם פתחי הוצאת אוויר. כל האוויר שהשואב שואב פנימה בעוצמה מטורפת של 12,000 פסקל יוצא דרך כאן אחרי שהוא עבר סינון בפילטר שבתוך מיכל הפסולת. יוצא מכאן אוויר די חזק, אם תפעילו את השואב אתם תרגישו את זה. בחלק האחורי יש לנו שתי מגעים עם מתכת שבעצם דרכם השואב מתחבר לעמדת הטעינה ומטעין את עצמו. שתי הפתחים כאן למטה זה בעצם נועד להחזיק את השואב יותר טוב בתוך עמדת הטעינה כדי לא לזוז, וכאן למטה יש פתח קטן שדרכו השואב הרובוטי הדרימי X40 אולטרה ממלא מים. בעצם בתוך השואב הרובוטי יש מיכל מים שהשואב הרובוטי לוקח איתו לדרך כדי לשטוף את הרצפה. דרך החור הקטן הזה הוא בעצם ממלא את המיכל שהוא מתחבר לעמדת השירות שלו. כאן יש לנו את הפתח של ריקון הפסולת האוטומטי. זוכרים שמקודם אמרתי לכם במיכל הפסולת שיש דלת קפיצית כזו שדרכה עובר הפסולת? אז מהמיכל שאמרנו שנמצא כאן והשואב אוסף את הפסולת, הכל כשהוא מתחבר לעמדת השירות כל הפסולת עובר דרך כאן. יש כאן סוג של דלת מסיליקון שנפתחת ואז כל הלכלוך עובר דרך כאן לתוך השקית שנמצאת בעמדת השירות של השואב הרובוטי. אז זה המכל פסולת של הדרימי X40 אולטרה והוא כרגע מלא. אני רוצה להראות לכם איך הריקון אוטומטי עובד לתוך השקית שנמצאת בעמדה. אז נחזיר את המיכל, נחזיר את השואב לעמדה שלו ונפעיל את הריקון פסולת אוטומטי. בואו נראה איך זה מתבצע. אז אצלי באופן כללי אני לא אוהב שהריקון אוטומטי עובד כי זה עושה רעש, אז אני אוהב להפעיל את זה באופן ידני פעם במספר ימים. לוחצים על הגינה וכאן יש לנו לחצן של לרוקן, לוחצים עליו. Start auto empty. ובעצם מה שקרה עכשיו, כל הלכלוך מהמיכל פסולת שבשואב הרובוטי עבר לכאן לתוך השקית שנמצאת בעמדה. נשאר ממש טיפה, אבל באופן כללי זה יתבצע בצורה תקינה לחלוטין. שימו לב שלפעמים יש כמות ממש גדולה של לכלוך במיכל פסולת, אז לבדוק כאן זה המעבר שמוביל בעצם אל השקית הזו. אם ממשיכים לסובב את השואב, אז שוב אנחנו רואים את הבמפר, והגענו חזרה לחלק הקדמי ולמצלמה. הגענו לחלק התחתון של השואב הרובוטי דרימי X40 אולטרה, ובואו נראה מה יש לנו כאן. קודם כל מסביב יש לנו 4 חיישנים מוני נפילה, זאת אומרת שכל פעם שהשואב יגיע למקום גבוה שהוא עלול ליפול ממנו, כמו מדרגות או קומה נוספת בבית, הוא בעצם יזהה את זה שהוא נמצא במקום גבוה והוא לא ייפול, אז אין לכם מה לפחד. מקדימה יש לנו גלגל שמסתובב על ציר ובעצם מאפשר לשואב להסתובב לכל כיוון שהוא רוצה. ליד הגלגל יש חיישן אולטרסוני שיודע לזהות שטיחים, זאת אומרת שבכל פעם שהשואב מזהה שטיח הוא יודע לבד
להגביר את עוצמת השאיבה קודם כל, כדי לשאוב את השטיח טוב יותר, והמטליות האלה שיושבות כאן, תכף אני אראה לכם את זה אחר כך, הן בעצם, הן מתרוממות למעלה, ואז השואב לא מרטיב את השטיח. כאן בצד יש לנו מברשת צד, היא לא מברשת צד רגילה, היא מברשת צד פלקסי, היא יוצאת החוצה, בהפעלה של השואב אני אראה לכם את זה, היא יוצאת עד למרחק כאן בערך, והיא עוזרת לשואב לאסוף פסולת גם מהפאנלים של הקיר, מתקרבת קרוב יותר לפאנלים של הקיר, וגם מהפינות. אז היא יושבת כאן על ציר והיא יוצאת החוצה. באמצע יש לנו את הרולר הראשי של השואב, רולר עשוי מסיליקון. בחלק מהערכות של השואב הזה מקבלים רולר נוסף עם יכולת לחתוך שיער, אפשר גם לרכוש את הרולר הנוסף הזה בנפרד, אז בחלק מהדילים מקבלים אותו, בחלק מהדילים לא מקבלים אותו. אגב, מי שרכש דרך המכירה המוקדמת בקבוצה שלנו מקבל גם את הרולר עם החיתוך שיער, אין לי אותו פה כרגע להראות לכם, אבל תדעו שהוא קיים. כאן בצדדים יש לנו זוג גלגלים מסיביים שעוזרים לשואב בעצם לנוע בכל הבית ולעבור מכשולים עד גובה של 22 מילימטרים. בחלק האחורי של השואב הרובוטי יושבות זוג מטליות שמקרצפות את הרצפה, אני מדבר על זוג המטליות האלו כמובן. כרגע אם אני אנסה לחבר אותם, הן לא מתחברות כמו שצריך, בגלל שעדיין לא הדלקתי את השואב והמגנט שנמצא בפנים שאמור לתפוס אותם לא נכנס לפעולה. אז אחר כך שנפיל אותו אני אראה לכם, אבל באופן כללי שתדעו, המטליות יושבות כאן וכאן, ואם שמתם לב, המטלית השמאלית יש לה פה מסילה. רואים? הימנית אין מסילה. המסילה הזאת בעצם מאפשרת למקרצפת הזאת להיות מטלית מקרצפת דינמית, היא יוצאת החוצה, וככה למעשה מתי שהשואב מנקה צמוד לפאנלים של הבית, אתם רואים המטלית יוצאת החוצה. יותר מזו. ואז השואב שוטף צמוד לפאנלים של הקיר, ממש נוגע בפאנלים של הקיר, זה נקרא בעצם מקרצפת דינמית. בנוסף, המטליות האלה גם יכולות להתרומם ולרדת למטה. אם השואב למשל מזהה שטיח, הוא מרים את המטליות כלפי מעלה כדי לא להרטיב את השטיח. אם הגדרתם אזור מסוים בבית שאתם רוצים רק שאיבה בלי שטיפה, אז גם אותו דבר, הוא ירים את המטליות למעלה ולא ישאיר לכם שובל של מים כזה באמצע הסלון. עוד תכונה ייחודית, בהתחלה אמרתי לכם על המגנט, אז השואב הזה היא תכונה ייחודית של הדרימי X40 אולטרה ובכלל של דרימי, לא ראיתי את זה במותגים אחרים עדיין. השואב הרובוטי של דרימי יכול להשאיר את המטליות בעמדה, זאת אומרת שכמו שעכשיו הן לא מתחברות כי המגנט לא נכנס לפעולה, זאת אומרת אם תבחרו באפליקציה רק לשאוב אזור מסוים בבית למשל, אז אוטומטית השואב מנתק את המטליות, משאיר אותם בעמדה בצורה כזו, הם יישארו בעמדה, ואז הוא יוצא בלי המטליות בשביל לשאוב את האזור. כי לא הגדרתם לו שטיפה בעצם, אז אין צורך שהוא ייקח איתו מטליות של שטיפה. אז המטליות יושבות כאן וכאן. כמובן שהשואב גם מנקה את המטליות בעמדה במים חמים 70 מעלות, ומדי פעם אם תזדקקו לכך, למרות שהוא מנקה אותם בעמדה, אז פעם בחודש חודשיים שתדעו, המטליות האלה גם מאוד קלות לניקוי, הן יושבות עם סקוץ'. פשוט לוקחים את המטלית הזו, אפשר לשטוף אותה בכיור, אפשר במכונת הכביסה, ואחר כך פשוט להחזיר אותם כמו שצריך בצורה ישרה למקום, וזה יושב כמו שצריך. אז זהו חברים, אני חושב שהסברתי לכם את כל מה שאפשר על השואב הרובוטי הדרימי X40 אולטרה. זה השואב הרובוטי. עכשיו נעבור לחלק השני, שזה העמדה של הדרימי X40 אולטרה. בואו נראה מה היא יודעת לעשות, ואחר כך נתחיל את המבחנים שלו של הניקיון, לראות אם בכלל כל זה מוצדק ואם הוא יודע לנקות כמו שצריך. אז זו עמדת השירות של הדרימי X40 אולטרה. עמדה שנראית פשוט מדהים. קודם כל, ממש אהבתי את העיצוב הזה של הפסים. וכל הצבע השחור עם הזהב נראה באמת מדהים לחלוטין. כמו שאמרתי, עדיין לא הפעלתי פה שום דבר, אני מראה לכם ממש שלב אחרי שלב איך מוציאים אותו מהקופסה וממש מכינים אותו לעבודה. אז קודם כל, יש כאן רמפה שמחברים לחלק הקדמי של העמדה כדי שהשואב יוכל להיכנס ולצאת. אז קחו בחשבון שזה אמור להתחבר כאן בצורה מאוד פשוטה וקלה. רואים, יש לנו פה רמפה, חיברנו אותה ואפשר להתחיל. אז אנחנו קודם כל נתקרב קצת לחלק התחתון ושנדע על מה אנחנו מדברים ביחד.
אז בואו נתחיל מהחלק התחתון של העמדה כדי שנבין בדיוק מה קורה כאן. כאן זה החלק שבו השואב יושב ומטעין את עצמו. אלו המגעים עם מתכת שאליהם הוא נצמד כדי להטעין את עצמו. כאן זה הפתח דרכו הוא ממלא את מיכל המים הנקיים שבתוך גוף השואב שהראיתי לכם מקודם בחלק האחורי של השואב הרובוטי. דרך הפתחים האלה הוא מוציא ומכניס אוויר בשביל לרוקן את מיכל הפסולת שנמצא בגוף השואב, מה שאמרתי לכם, ריקון פסולת אוטומטי. וכאן יש לנו בעצם את המשטח שעליו מתבצע כל הניקוי של המטליות. אז קודם כל המשטח הזה נשלף החוצה, שזה פרט מאוד חשוב כי מאוד קל לנקות את זה אחר כך. פעם בחודשיים, 3, כשהכל פה כבר מתחיל להצטבר עם לכלוך והכל, אפשר לשלוף את זה ולשטוף את זה בקלות מתחת לכיור. זה לא סתם מגש נשלף, שימו לב שגם יש כאן סוג של גלגלת שמתי שהיא מסתובבת, שימו לב לחלק הזה ולחלק הזה. כל פעם שהיא מסתובבת, אז החלקים האלה פשוט מנקים את המטליות בצורה הרבה יותר יעילה וקלה. רואים? הם מתרחקים. זה ממש כאילו סוג של מנוע מכני שגורם להסתובבות שלהם ופשוט מנקים את המטליות בצורה הרבה יותר טובה. אז זה לגבי זה. אוקיי, החזרנו את החלק הזה. זה הסבר על החלק התחתון. בואו נעבור קצת למעלה ונראה מה קורה. אז כאן למעלה יש לנו את המיכל ריקון פסולת אוטומטי. בואו נפתח אותו. איך פותחים אותו? פותחים אותו החוצה, הוא נפתח. יש לנו כאן שקית. זו שקית, היא נקראת חד פעמית אבל היא יכולה להיות גם רב פעמית, ואני תכף אסביר לכם למה. זו שקית שבעצם אליה נכנס כל הפסולת שהסברתי לכם, דרך השואב, בריקון האוטומטי, דרך הפתחים. בסוף כאן זו תחנה הסופית של הפסולת, הכל יושב כאן בסוף, נכנס לכאן. עכשיו היא חד פעמית כי בעיקרון מתי שהיא מלאה אמורים לזרוק אותה, אבל כמו שאתם רואים יש פה פתח, תמיד אפשר לרוקן את הלכלוך דרך הפתח ואחר כך להחזיר אותה. עלות של שקית כזאת באלי אקספרס בדרך כלל סביב 10 שקלים, אז תלוי בכם. היא מספיקה לבערך 3-4 חודשים של שימוש, אז תלוי בכם כמה אתם רוצים לחסוך וכמה אתם רוצים להקל על עצמכם את החיים. זה לגבי הריקון האוטומטי. זו השקית. כאן יש לנו מיכל של נוזל ניקוי. לדרימי X40 אולטרה יש מיכל נפרד לנוזל ניקוי, ואנחנו ממלאים אותו כאן. כן, פשוט, יש לכם בערכה בקבוק, רגע אני אראה לכם אותו. זה הבקבוק שאתם מקבלים באריזה, פשוט מרוקנים את כל התכולה של הבקבוק לתוך המיכל הזה, סוגרים אותו ומחזירים פנימה, וככה השואב בעצם יודע לקחת לעצמו כמה נוזל שטיפה שהוא צריך ולמהול אותו במים לבד, בלי התערבות שלכם. אז הגענו לחלק העליון של העמדה, ובתוך החלק העליון יש לנו מכסה שאפשר לפתוח, ובפנים 2 מיכלים עשויים מפלסטיק, מיכל בצבע שחור שאליו נאספים כל המים המלוכלכים, ומיכל בצבע לבן שבו ממלאים, את כל המים הנקיים שאנחנו רוצים, מים בלבד, כי אני מזכיר לכם יש לנו מיכל נפרד לנוזל השטיפה. המיכלים נפתחים בקלות. פלסטיק מרגיש טיפה גמיש, אז יש פחות חשש שהוא יישבר או משהו כזה. שניהם יושבים כאן, וחוץ משני המיכלים אין כלום בתוך המיכל עצמו. עכשיו אנחנו בחלק האחורי של עמדת השירות. יש לנו כאן כפתור הדלקה וכיבוי של העמדה. יש כאן חיבור שאני לא בטוח מה הוא עושה ואני צריך עדיין לברר כי עדיין לא קיבלתי תשובה לגביו, אז אני לא ממש יודע מה הוא עושה. כאן בעצם יושב כל הכבל החשמל.
ומקבלים כבל חשמל לאריזה. את הכבל החשמלי אנחנו מחברים כאן לפי הסימון שיש על העמדה, על המדבקה. מתחבר כאן בצורה כזו, ואז בעצם אתם יכולים ללפף את כל מה שנשאר לכם מהכבל כאן מסביב, ולהשתמש רק באורך שלא אתם זקוקים, כדי שלא יהיה סתם כבל זרוק על הרצפה בצורה לא אסתטית. אז זהו, עד כאן לעכשיו חברים. סיימנו עם ההסבר על השואב הרובוטי, סיימנו עם ההסבר על העמדה. בואו נחבר אותם יחד, נתחבר לאפליקציה, נכניס את השואב וניתן לו להתחיל לנקות הבית, נראה את הביצועים שלו ביחד ומה הוא יודע לעשות. טוב חברים, אז אחרי שעברנו והסברנו על השואב הרובוטי וגם על העמדה שלו, חיברנו את העמדה לחשמל, בואו נראה בעצם איך מתחברים לאפליקציה ומפעילים את ה-Dreamy X40 Ultra פעם ראשונה. אז אני מזכיר לכם קודם כל לחבר את העמדה לחשמל, להדליק את הכפתור בחלק האחורי שלה. אם היא מחוברת לחשמל כמו שצריך, אתם תראו כאן את הנורה הלבנה, שזה אומר שהמצב של העמדה תקין כרגע. ובואו נדליק את השואב הרובוטי, נראה איך מתחילים בעצם את כל התהליך. אז לחיצה כאן באמצע, והשואב נדלק. ועכשיו אנחנו בעצם מתחילים לחבר אותו לאפליקציה. אז קודם כל אני מוריד את האפליקציה שנקראת Dream Home. אחרי שהורדתי אותה אני פותח אותה. אם אין לכם עדיין חשבון אתם פותחים חשבון. בכל מקרה אחרי שפתחתם חשבון אתם תראו את המסך הבא. כרגע יש לכם אפשרות או להוסיף את השואב בצורה ידנית או לסרוק את הקוד QR. אנחנו נבחר לסרוק את הקוד QR. בואו נסרוק את הקוד שיש מתחת למכסה של השואב הרובוטי. סרקתי את הקוד, וכרגע בעצם אנחנו מתחברים לרשת הווי-פיי הביתית שלנו. זאת אומרת שאתם בוחרים במסך העליון את רשת הווי-פיי הביתית שלכם. ובחלק התחתון אתם כותבים את הסיסמה. כמובן שלפני שאתם עושים את כל זה, תדליקו את הווי-פיי בבית אם הוא קבוע אצלכם, תתחברו עם הטלפון לווי-פיי, תדליקו את הבלוטוס, תדליקו את השירות מיקום של הטלפון הסלולרי שלכם. עדיף שתדליקו את כל אלה כדי שהתהליך הזה יתבצע כמה שיותר מהר. אז כרגע בחרנו את הרשת הביתית שלנו, תדר 2.4 ואת הסיסמה. שימו לב לא להתחבר לתדר 5, להתחבר רק לרשת פס יחיד 2.4. אם אתם לא יודעים מה זה אומר, צרו קשר עם ספק האינטרנט שלכם והם יגידו לכם מה זה. זה עניין די פשוט. לכל וי-פיי יש בדרך כלל שתי תדרים, 2.4 ו-5. תבחרו את תדר 2.4. אוקיי, אחרי בחרנו את התדר 2.4 ברשת הווי-פיי הביתית שלנו ואת הסיסמה, אנחנו עוברים למסך הבא. וכאן כתוב לנו להניח את הרובוט בתחנת הבסיס ולהדליק אותו. אז בואו נעשה את זה ביחד. נכניס אותו אל תוך העמדה ולהדליק אותו. כבר הדלקנו אותו, אז אין צורך. נסמן שהרובוט הופעל ונעבור למסך הבא. עכשיו אנחנו צריכים ללחוץ את שתי הכפתורים שמסומנים לנו על גבי האפליקציה ולהחזיק אותם ל3 שניות. עד שנשמע את החיווי הקולי. שמעתם את זה? מעולה. סימנו את זה ב-V ועברנו למסך הבא. כרגע אנחנו מתחברים לנקודה החמה של המכשיר. בדיוק מה שרשום לכם באפליקציה בעברית, זה בדיוק מה שאתם צריכים לעשות. אנחנו כרגע מתחברים אל הרשת של השואב הרובוטי, לא לרשת הווי-פיי הביתית, לרשת של השואב הרובוטי. זה חשוב שתשימו לב. הרשת שנקראת כרגע Dream Vacuum R2416, בדיוק הרשת הזו. אנחנו בוחרים אותה.
וכרגע קיבלנו חיווי קולי שהכל יתחבר כמו שצריך, קיבלנו 3V בצבע ירוק על גבי האפליקציה ולחצנו סיום. זהו חברים, חיברנו את השואב הרובוטי DreamX 40 אולטרה לאפליקציה, כרגע אתם יכולים לגשת אליו. אם יש עדכונים מסוימים הם קודם כל ירדו ואחר כך אתם תיגשו אליו, כמו שאתם רואים אצלי. אתם יכולים לסמן לשואב בהפעלה הראשונית אם יש לכם חיות מחמד בבית, ככה הוא ידע יותר להיזהר ולשמור עליהם, ולנקות יותר מסביב למקום שבו הן נמצאות. בסדר. לפני ההפעלה הראשונית של השואב, לפני שאתם נותנים לו בעצם לעבוד, אנחנו רוצים שהוא יעשה מפה של הבית, ייצור לעצמו מפה מדויקת של הבית. יש לכם כאן בצד שמאל למטה כפתור שרשום עליו מיפוי מחדש. ברגע שנלחץ עליו, כתוב לכם פשוט מה לעשות. באופן כללי אני אומר לכם, אל תחברו את המטליות של השטיפה עדיין, אל תמלאו מים במיכלים. אנחנו רק רוצים שהוא ייצור מפה כמה שיותר מדויקת של הבית. להשאיר דלתות פתוחות, להזיז מכשולים גדולים מהרצפה, כמו ארגזים ודברים כאלה שיכולים להפריע ולהטעות אותו בתהליך של יצירת המפה. אתם לא צריכים להזיז כיסות וכדומה, אבל דברים גדולים ומכשולים כמו ארגזים או דברים שזה לא המקום שלהם הקבוע, עדיף להזיז. גם אם יש לכם מיטות למשל של הילדים פתוחות, עדיף לסגור אותם. להזיז מהרצפה חוטים וכל פסולת אחרת, ותנו לשואב ליצור מפה כמו שצריך. אז ראינו את המדריך למיפוי מהיר כמו שאתם רואים כרגע על המסך, לוחצים למטה אוקיי, והשואב בעצם יצא מהעמדה שלו כרגע ויוצר מפה. לאחר החיבור של השואב לאפליקציה ומיפוי הבית, אתם בטח תרצו לערוך ולהגדיר כל מיני דברים שיש אצלכם בבית. האפליקציה של ה-DreamX 40 אולטרה מכילה המון אפשרויות ברמה פשוט מדהימה. כמעט כל דבר שתרצו להגדיר כבר יש באפליקציה, וכמובן שהיא כוללת גם עדכונים עתידיים נוספים בהמשך. באופן כללי ניתן לערוך חדרים, לפצל, לאחד או לשנות שמות חדרים. תוכלו גם להגדיר מקומות אסורים לכניסה, מקומות אסורים לשטיפה, ומקומות שבהם השואב צריך להתאמץ יותר כדי לעבור מכשול מסוים, כמו דלת הממ"ד למשל. יש לכם שם אופציה לצפות דרך המצלמה במה שקורה בבית, לראות מה מצב החלפים של השואב, להגדיר לוחות זמנים, שינוי של עוצמת שאיבה, מידת רטיבות של המטליות, ואפילו להגדיר את העמדה של השואב עצמו, מתי לרוקן פסולת אוטומטי, כמה מהר לייבש את המטליות בסיום וכדומה. אפשר לדבר על התכונות של האפליקציה עוד שעות, כי זה פשוט אינסופי, אז אני מקווה שאספיק לעשות סקירה נוספת רק על האפליקציה בהמשך, וכרגע נסתפק במה שהספקתי להראות לכם כאן. כמובן שאם יש לכם שאלה על משהו ספציפי, כתבו לי כאן למטה ואשמח לעזור לכם. ה-DreamX 40 אולטרה עבד אצלי בבית די הרבה בחודשיים האחרונים, הוא שעה ושטף על בסיס יומיומי, ובאופן כללי השתדלתי להתקיל אותו כמעט בכל דבר שעלה לי לראש. הוא הצליח להימנע מחפצים שפיזרתי על הרצפה, גם בחושך, שטף צמוד לפאנלים, ניקה לכלוך שהיה בפינות הבית, ואפילו יצא לנקות שוב אזורים שהחיישן שבעמדה הרגיש שהם לא נקיים מספיק. בגדול הוא עשה עבודה מדהימה בכל מה שקשור לניקיון ושאיבה של הבית, היה מאוד נוח להפעיל אותו, הוא יחסית שקט לשואבים רובוטים אחרים ומאוד יסודי. אחרי יותר מחודשיים של שימוש איתו בבית שעבר שיפוצים תוך כדי הצילומים והמון אבק, כמו שבטח ראיתם על השואב מדי פעם בצילומים, אני בהחלט מסוגל להבין למה הוא כל כך פופולרי ומבוקש. אבל אם בכל זאת חשוב לכם לדעת גם מה פחות אהבתי בשואב הרובוטי הזה, אז הצלחתי למצוא רק דבר אחד שטיפה הפריע, והיא השפה העברית באפליקציה, שבמקרים מסוימים נראית כאילו היא תרגום לא כל כך מוצלח של גוגל, ולא ממש מבינים את מה שעושה כל פונקציה. כמובן שאפשר להפוך לשפה אנגלית, ואז זה קצת יותר ברור, אבל למי שלא מבין אנגלית חשוב שיקח את הנתון הזה בחשבון.
גם החיווי הקולי של השואב הרובוטי מגיע ללא עברית, ולדעתי זה קצת פספוס, אבל לא פוגם בשום צורה באופן הניקוי של השואב המדהים הזה. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על השואב השוטף הרובוטי Dreamy X40 Ultra, שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי קריסטלינו. אז תודה רבה ליבואן כמובן, תודה רבה לכם שצפיתם, ומקווה שהצלחתם להישאר עד הסוף, כי זו הייתה סקירה ארוכה יחסית לאחרות. אשמח לשמוע מכם בתגובות למטה אם אתם מעדיפים סקירות מפורטות כמו זו בעתיד, או קצרות וכלילות יותר, אז ספרו לי כאן למטה בתגובות שידע מה העדיפות שלכם. כמובן לא לשכוח, אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.